אני נמצאת ליד הקונסול הכללי, דויד סגל, ואנחנו נמצאים במקום מיוחד עם ערב טעימות יין, יין כשר ואוכל כשר. שלום לקונסול דויד סגל. שלום רב, נהדר להיות פה. זה נחמד לשתות יין, לאכול אוכל כשר, זה אחד האירועים שיותר כיפים. אומרים לדיפלומטים שזה הכל האירועים האלה, אבל זה לא נכון. זה אירוע מאוד מיוחד. יש פה 1,200 איש בחוץ, קניינים של קוסקו, של הרשתות הגדולות באמריקה. יש כאן שוק של מאות מיליוני דולרים של יין, והישראלים נכנסים בגדול. יש פה 18 מגדלי יין ישראלים שנמצאים כאן מכל רחבי הארץ. אז בשבילנו, מה יותר טוב מלהראות שאנחנו עברנו הרבה מרחק מאותו יין כבד ומתקתק שהיה לנו פעם, ליינות שפשוט מצליחים בכל העולם. זה פשוט גאווה. קודם כל יין זה מסורת, ואני אישית מאוד אוהבת לטייל בכל רחבי היקבים פה בקליפורניה וגם בישראל, ותמיד אני נרגשת שיש לנו במה להתגאות, וזה לא יין אחד, זה לא יקב אחד ושתיים. כמה יקבים יש כאן היום? עשרות, נכון? יש כאן עשרות, ובארץ נדמה לי שיש כבר איזה 300, ובאזור שלי, בערי יהודה, באזור ירושלים, כל מושב וכל קיבוץ מגדל יין כיום, ויין איכותי, ויין לייצוא. אז מבחינתי, את אומרת גאווה, זה משהו אישי, וזה דבר נפלא, וזה חלק מהמיתוג של מדינת ישראל כמדינה שיוצרת לא רק הייטק, גם יין, אומנות. אנחנו רואים את זה בהוליווד עכשיו, התפוצצות של עניין בכישרון, ביצירתיות שיש בארץ. אנחנו בתקופת זהב. נכון, אתה הזכרת את זה בעבר. רציתי לסיכום שתספר לי מה התוכניות לעתיד הקרוב. אתה רץ מאירוע לאירוע, תגיד לי מה התוכניות לעתיד הקרוב. בכלל או... האירועים הבאים שבוערים כרגע, חוץ האוסקר. נגיד לך, יש כאן פסטיבל של בבלי הילס שרוצים גם כן את היין הישראלים, היו פה היום, נדלקו מכל העניין, והם הולכים להביא את זה לפסטיבל הבא בעוד 10 ימים. אז אנחנו עוברים מאירוע יין לאירוע יין, לא ברצינות. יש לנו פה מלא נושאים, יש לנו 7 מדינות, יש לנו מושלים שנושאים לארץ, יש לנו מספיק עשייה גם מדינית וגם קהילתית וגם הסברתית כאן, אבל זה הכל מתחיל עם המסרים החיובים של מה שבאמת קורה בארץ, ועל ידי זה להתחבר כאן לקהלים המקומיים. זה מאוד כיף וזה מאוד גאווה ישראלית, ורציתי לנצל את ההזדמנות להודות לך שאתה באמת מופיע בכל האירועים של הקהילה היהודית והישראלית כאן. תודה שאתה תומך בנו, תודה שאתה נמצא כאן איתנו, וישר כוח. בכיף, תודה. אומרים נכנס יין יצא סוד, אז אולי אני צריכה שתחכה ותשתה כמה כוסות ותספר לי עוד כמה סודות דיפלומטיים. יש סיכוי? יש סיכוי. הנה, השומר ראש צוחק. הוא אומר, אין סיכוי שאני אתן לו לדבר. הוא הנספח הכלכלי שלנו. תודה רבה, דויד סגל. תודה רבה. ביי. ביי. For me, it's a point of pride because I was just telling some of my friends here who happen to be neighbors, I live in the mountains of Jerusalem. And this is, if I'm not mistaken, this is the historic beginnings of the whole wine industry. My neighborhood was actually moved by the archaeologist lobby from one hill to the next hill. So our hill is misnamed after a biblical hill called Al Kitron, the Kitron Mountain. And if you go there now, you'll see ruins of wine production of the early Jewish communities and wine production during the Byzantine times, which later were transformed into olive presses because of the Muslim rule in the 7th century. So we're talking about hundreds and hundreds of years ago. And what's exciting is that if you go to these same places now in Israel, in modern day Israel, you will see grassroots wine vineyards popping up everywhere. And I mean everywhere. Every single moshav next to my community in Tzur Hadassah, in the mountains of Jerusalem, have, and some of them are represented in this room today, and you'll hear from some of the experts, have incredible boutique wineries that have just sprouted up in recent years. Now, if I'm not mistaken, Carmel Wines last year won the International Oscar, the Decanter Prize in Europe. We have come a long way from that syrupy, sticky, gooey, religious wine, and it's a fascinating phenomenon, because if you look at little Israel today, and again, it's a little over 7 million people in the heart of a very turbulent Middle East, but somehow when you land with a plane in Israel, you don't hear the Middle East. It's very quiet, or it could be very loud in terms of the democracy and the industry, but
quiet in terms of the geopolitics right now, and what you do see is we are in a golden age of creativity. It's wine, that's what you're all here for. It's suddenly Hollywood. We have the fourth Oscar nominee for a foreign film in 5 years, coming from Israel, and that's coming up. Israeli TV content is I don't know if you're following this, but it's almost like a feeding frenzy in Hollywood right now. All of this is because we're a very small market with very able human beings who have to export immediately when they start about their startups. So you see it in high tech, you see it in wine, you see it in cinema, and the way to quantify all this is that we're simply in a golden age of creativity in all of these areas of life. Water, alternative energy. Apple is now recruiting Israelis for the new R&D center in Haifa, which is Apple's first non-California-based R&D center. So all of this is happening all around us. It's a moment to celebrate. And specifically on wine, again, you'll hear from the experts from, four major regions, we call it. I mean, they're doing the negative two, but Golan, Galilee, the whole north central coast, and certainly the area where I'm from in the mountains of Jerusalem, it's really a phenomenon that is very, very exciting. And it's very exciting to have all of you here with us to partake in this experience. So come visit us. My house is open. We have vineyards for us. In fact, I'm building a house now right on top of a vineyard that is servicing all of the boutique wineries in our region. And it's something that is very, very personal and very, very exciting. So again, we welcome you all today, and we'll hear from some of the experts.